טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור עברית. אני עביר חלילי, הגעתי מסכנין, והיום אלמד אתכם שיעור מאוד מאוד מעניין. אז מה נלמד היום? נלמד סיפורו של האריה עם בעלי חיים. אחר כך נלמד שמות של בעלי חיים, מעונות של בעלי חיים, איפה כל אחד גר, קולות בעלי החיים, ובסוף תהיה לכם משימה מאוד מאוד קטנה ומדהימה. מוכנים? מה צריך להביא לשיעור? דף ועיפרון. כאן אתן לכם חצי דקה ללכת להביא את הציוד ולהתכונן לשיעור. יופי, אתם מוכנים? בואו נתחיל. האריה והחיות. פעם אחת, לפני שנים רבות, היה אריה. האריה היה גדול, יפה, צהוב וחזק. האריה שכב לו בשמש להתחמם, עם עיניים עצומות. הוא לא ישן, אבל עיניו היו עצומות כבר זמן רב. כל כך הרבה זמן עיניו עצומות, שהאריה כבר הרגיש ממש לחוץ. כמה זמן אפשר להיות כך, עם עיניים עצומות, ולא לראות את העולם? לאט לאט הוא התחיל לפתוח את העיניים. כשעיניו נפתחו לגמרי, הוא ראה שיש מסביבו המון דברים, דשא ויער, פרחים ופטריות, שמש ועצים. הכל היה מיוחד מאוד. קם האריה, התמתח לכל אורחו וחיפש עם מי הוא יכול לשחק. ורק אז הוא הבחין לפתע שמתוך היער מנצנצות המון עיניים. עיניים קטנטנות, מבריקות, סקרניות ומתוקות. האריה התיישב וגרד את פתחתו. הוא לא ידע מה לעשות. היו שם חיות, הרבה חיות, אבל כולן היו כל כך כל כך קטנות. האריה הסתכל על הרצפה ומצא נמלים, עכברים שחורים, חפרפרת, כיבודים קטנים ומתוקים, נחש. הוא הורים את ראשו לשמיים וראה יונה, דבורה, ציפורים קטנות. הביט בעץ ומצא עליו סנאי חמוד וקטן. קפץ האריה ממקומו והמשיך להתבונן בחיות שממולו. ראה אגם קטן, הסתכל במים, וראה דגים ותרנגולת ליד האגם. התבונן במים וחייך. הרים את ראשו וראה גם צבעים יפיפיים, כלבים, חמורים וזאב. אבל כיצד אני, אריה כל כך גדול, יכול לשחק איתן? חשב לעצמו האריה בעצב, אני בטוח אפחיד אותן. התיישב האריה שוב, הביט ביער בעיניים עצובות, ולא זז ממקומו, כי לא רצה להפחיד את החיות. אבל אז ראו איזה פלא. התחילו כל החיות לצאת מן היער. הן הקיפו את האריה המשתומם במעגל, וסנאי אחד קטן פסע קדימה ואמר בקול רם וצלול, אריה, למה אתה עצוב? כי אני לא רוצה לשחק אתכם, ענה לו האריה. נו, ענה הסנאי, מה הבעיה?
בוא תשחק איתנו. אבל אני מפחד שיפחיד אתכם נורא, ענה לו האריה בקול עצוב. אבל למה? למה אתה מפחד? שאל אותו הסינאי הקטן. כי אני כל כך גדול, ואתם כל כך, כל כך קטנים, ענה לו האריה בעצב. שטויות, צחק הסינאי. אנחנו לא מפחדים בכלל, נכון חברים? בטח שלא, צהלו כל החיות הקטנות. אנחנו נשמח לשחק איתך. האריה שמח מאוד. שכח בכלל את הפחד וקם לשחק עם החיות. אך אחרי רגע או שניים הוא קפא במקומו שוב. סינאי, קרא, איפה אתה? יש לי שוב בעיה. מה קרה? שאל הסינאי הקטן, שהיה בדיוק באמצע טיפוס על העץ שלידה. ומה אם אני אדרוך עליכם? ומה אם אני בטעות אפליק לכם בזנב? זה יכאב? אמר האריה המודאג. אני מבטיח שאנחנו נזהר. נכון חברים? בטח שכן. קראו כל החיות הקטנות מראשי העצים. אנחנו נהיה מאוד מאוד זהירים. מאותו רגע, האריה לא חשש משום דבר. הוא שיחק, קפץ, טיפס, רץ, הכל אחר הצהריים, עד בוא הערב. ובערב, כשהאימהות של כל החיות הקטנות קראו להן לבוא הביתה, לאכול ארוחת ערב, לצחצח שיניים או לישון, גם האריה הגדול הלך הביתה למאורה שלו. שם את ראשו הענק על כפות ידיו הגדולות והרחות ונרדם עם חיוך טוב וחם. אז זהו, הסתיים הסיבור ובואו נראה. בואו נגלה עכשיו או נכיר את כל המילים החדשות שעולות מן הסיבור. הסיבור היה מעניין, נכון? בואו נבדוק. האריה שכב לו בשמש עם עיניים עצומות. מה פירוש המילים עיניים עצומות? עיון מוגלקה בערבית. ורק אז הוא הבחין לפתע שמתוך היער מנצנצות המון עיניים. הפירוש של הבחין מייזה מנצנצות תוברק. צריך להביא את העיפרון ואת הדף ולכתוב מילים חדשות. עיניים קטנטנות מבריקות סקרניות ומתוקות. אז מבריקות פירושה תוברק וסקרניות לדי הפודול או לדי החוב אסתטלע. האריה התיישב וגרד את בטחתו. המילה בדחת פירושה ג'בין או רס. רס אריה אסד. ראה אגם קטן, הסתכל במים וראה דגים ותרנגולת ליד האגם. פירוש המילה אגם מוסטנקע. הן הקיפו את האריה המשתומם במעגל. מה פירוש המילה משתומם? מונדהל. מופתע בעברית, זו מילה נרדפת, אפשר להגיד גם נדהם. אוקיי, עוד מילים חדשות. סינאי אחד קטן פסע קדימה. הפירוש של פסע כמו צעד בעברית, יעני חטא, חטא חוטווה. שטויות, צחק הסינאי. שטויות, מענה ההורה. הבל. ומה אם אני בטעות אפליק לכם בזנב? אפליק כמו סטר, יעני דרבה. מאותו רגע האריה לא חשש משום דבר. חשש מילה נרדפת, חפה או בחד. אפשר להגיד גם בחד, חשש, בחד, חוף. אבל כאן, לפי ההקשר, מדובר בפועל ולא בשם.
לצחצח שיניים ולישון, גם האריה הלך הביתה למאורה שלו. לצחצח שיניים. לצחצח שיניים, ליפרוק לאסנן, מאורה שלו, המאורה של האריה, יעני ערין אל אסד. אוקיי. אז ככה, יש לנו, קראנו את הסיפור, ואיתרנו את כל המילים החדשות. עכשיו נעבור ביחד למשימה ראשונה. העתיקו את המילים בשני התורים ומתחו קו בין המילה לבין בירושה בערבית. יש לכם 3 דקות. עליכם להעתיק את הטבלה ולכתוב את הבירוש או למתוח קו בין המילה והבירוש שלה בערבית. בבקשה. יופי, כל הכבוד לכם, אני בטוחה שהצלחתם לפתור את המשימה, לעשות אותה בצורה הכי נכונה. בואו נבדוק ביחד. עיניים עצומות, פירושה עיון מוגלקה, הפחין מייזה, אגם מוסטנקה, משתומם מונדהל, סקרן פדול, חשש חאוף, פסע חטא, שטויות הורע, כפה תג'מדה, כפה במקומו, מאורה ערין, ערין אל אסד. אוקיי, בדקתם אם עניתם בצורה נכונה, תעיינו בטבלה, בדקו שהכל אצלכם כתוב בצורה נכונה, ובואו נמשיך.
אז מה היה לנו בסיבור? אילו בעלי חיים היו בסיבור? בואו נבדוק. היה לנו אריה, נכון? ועכבר, סנאי וציפור. מה עוד? אתם זוכרים? תנסו להיזכר בכל בעלי החיים שהיו בסיפור. כתבו אותם בדף שלכם. ובואו נבדוק ביחד. צבי? היה לנו צבי? אני חושבת שלא. זאב, כיבוד וחתול. מצא חתולים וכיבודים. מה עוד? דבורה, נכון? שהוא הסתכל בשמיים וראה יונה, ציפור ודבורה. נמלה, כשהוא הסתכל על הרצפה, מה הוא ראה? נמלה. נחש ויונה. אוקיי, בואו נמשיך. נכון שהוא הלך לאגם, הסתכל באגם וחייך? מה ראה שם? את הדגים. מה היה גם? חפרפרת, תרנגולת ליד האגם וחמור. אוקיי. עכשיו נעבור למשימה השנייה. גם כאן יש לכם 3 דקות. עליכם להעתיק את הטבלה ולהשלים את החסר. לכתוב את המילה ביחיד וברבים. זו משימה מאוד קלה, בעיקר שנרענן את כל בעלי החיים שעלו בסיפור. אז יש לכם 3 דקות. תתחילו.
טוב, סיימתם? יאללה, בואו נבדוק ביחד. אז אריה ברבים אריות, עכבר עכברים, חפרפרת חפרפרות, ציפורים, אז זה ביחיד, ציפור, נחש, מה כתבתם? נכון, נחשים, כלב, כלבים, זו מילה יחסית קלה, נמלים, ביחיד, נמלה, תרנגולות, ביחיד, תרנגולת, דג, ברבים, דגים, וחמורים, חמור. כל הכבוד לכם. בואו נמשיך. איפה גרים בעלי חיים? הזכרנו לא מעט בעלי חיים, נכון? אז איפה הם גרים? בואו נבדוק ביחד, נגלה. את האריה, אתם זוכרים שאריה כתוב בדף האחרון של הסיפור, או בשקף האחרון שהיה לכם, איפה הוא גר. אז איפה הוא גר? במאורה או מעונה? האריה גר במאורה. טוב, העכבר. איפה העכבר גר? בחור. סנאי. סנאי גר ביער. והציפור, איפה הוא גר? בקן. בסדר? מאורה, ערין, חור, תוקוב או חופרה, יער פלגבי, וכן מענת עש. אוקיי, נמשיך. הצבי, איפה הצבי גר? או ביער או במדבר. הזאב גר בערבות. הכלב במלונה. והכיבוד במחילה. בסדר? נמשיך. נמלה, איפה היא גרה? בקן? כמו מי? כמו הציפור. הנחש, איפה הנחש גר? בחור. כמו מי? כמו העכבר. זוכרים שהעכבר גם גר בחור. דבורה, הדבורה, איפה הוא גרה? בכוורת. והיונה גרה בשובח או ארובה. טוב, ממשיכים. החפרפרת גרה במחילה, והתרנגולת גרה בלול, הדגים בים, והחמור בעורבה. בסדר? נמשיך. מה הם קולות בעלי חיים? מה אומרים לקולות שלהם? בואו נבדוק. האריה שגר במאורה, מה הוא עושה? הוא שואג. זעיר אל-אסד, שואג אריה. הציפור מצייתת, מצפצפת, שרה ומזמרת. תוזכזכות טיור, נכון? הנחש, נחש, לוחש, מלחש, נושף ושורק. אפשר להשתמש באחת מהמילים הבאות. לוחש, מלחש, נושף או שורק. העכבר, מצפצף או מצייץ. הזאב, מיילל. והכלב, גם מיילל או נובח. הדבורה מזמזמת, כל הזמן עושה זז, נכון? אז לכן אומרים הדבורה מזמזמת. והיונה הוא גם או מהגה והומה. אפשר להגיד ליונה הוגה, מהגה או הומה. תרנגולת, מה היא עושה? היא מקרקרת. נכון. והחמור, מה הוא עושה? הוא נוהק, כמו בערבית. נהיק אל-חימאר,
أحمر نهك أنوعر. أوكي أسكان بناساسي كم لا شعور بشعور لمادنو سيبور حداش على هاري وبعليه حيم لمادنو إيفو بعلي حيم قريم لمادنو ما أمريم لكلوت بعلي حيم هاشارنو يتسفى وهكارنو ميليم حدشوت كل كبود لخم فعشاب نحن نعبر למשימת סיכום. יש לכם 10 דקות. בהתחלה עליכם להעתיק את הריבועים ואחר כך להשלים את החסר, להשיב על כל השאלות. אני אקרא לכם את השאלות ואחר כך אתן לכם 10 דקות כדי להתחיל במשימה. שאלה ראשונה: אני גרה בכוורת ומכינה דבש, מי אני? שאלה שנייה: אני גר בחור קטן ולפעמים עושים עליי ניסויים, מי אני? שאלה שלישית: אני גר עם בני אדם, לפעמים מפריע לשכנים ונובח, מי אני? ונובח, מי אני? שאלה רביעית: אני מלך היער וכששואג כולם מפחדים, מי אני? שאלה חמישית: אני לוחש, גר בחור או מקיש בעלי חיים ובני אדם, מי אני? שאלה שישית: אני גרה בקן, יש לי קול יפה, שרה ומזמרת הרבה, מי אני? שאלה שבעית: אני הוגה ומהגה, גרה בשובח, מי אני? ושאלה אחרונה: אני נוהם כל הזמן וגר בעורבה, מי אני? אז יש לכם 10 דקות, בבקשה.
אוקיי, סיימתם לעשות את החידון? בואו נבדוק עכשיו אם עשיתם את זה בצורה נכונה. אבל אני רק רוצה להגיד לכם שבשאלה האחרונה הייתה לי טעות. אני נוהק ולא נוהם, בסדר? נראה לי שאתם עליתם על זה תוך כדי פתרון התשפץ ועשיתם את זה בצורה נכונה. אז בואו נבדוק את ה... אוקיי, אין לי תשובות, אבל אני אחזור על התשובות. טוב, אני אכתוב את התשובות על הלוח. אני גרה בכוורת ומכינה דבש. מי אני? ראשונה היא דבורה. שאלה שנייה, אני גר בחור קטן ולפעמים עושים עליי ניסויים. מי אני? עכבר. אוקיי, אני גר עם בני אדם, לפעמים מפריע לשכנים ונובח. מי נובח? הכלב. אוקיי, ואני מלך היער, וכששואג כולם מפחדים. האריה, שהיה לנו הדמות המרכזית בסיפור. אני לוחש, גר בחור, מקיש בעלי חיים ובני אדם. אז מי זה? הנחש. אני גרה בקן, יש לי קול יפה, שרה ומזמרת הרבה. מי אני? הציפור. אוקיי, ואני הוגה ומהגה, גרה בשובח. מי אני? יונה. והאחרון, אני נוהק כל הזמן וגר באורה. מי אני? החמור. אז שימו לב שיוצא לכם בסוף את המילה בעלי חיים. בסדר? מקווה שנהניתם לפתור את השאלה ושהיה לכם כיף, שלמדתם איתי. אז אני חוזרת ממש בקצרה על מה היה לנו. למדנו למדנו על בעלי חיים, על המקום שהם גרים בו ועל הקולות של בעלי חיים, וקראנו סיפור האריה או בעלי החיים, והיה לנו שיעור מאוד יפה. מקווה שנהניתם ותודה שהשתתפתם בשיעור. להתראות.